מאחורי הגב לחנוכי. והוא סמית, גור הניצחון על אוסטן, והנה סמית עם נקודות ראשונות. תומאס, עוד ניסיון. פעם בחוץ, אז הוא חוזר אצל אקס, דוחף קדימה, יש לו את חנוכי, ראה את חנוכי, תן עוד מסירה לסמית, וסמית חיכה, חיפש מגן, ראה שאין. ותשמע, למסור מעל ג'סטין סמית המנטר זה לא קל. והצליח. סמית, עוד פלוטר ראנר כזה. דנקס עם 9 נקודות, ללא החטאה מחוץ לקשת. ג'סטין סמית, עוד אחת עלים. מה קורה כאן? יא, רבי. נשאר נורא, מבקש פסק מן, יהיו פה נקודות. כך מסתמן. הריש לוקח את זה לסע. הנה, ג'סטין סמית. עם הפוטבק. 10 נקודות כבר לסמית. אנחנו בשוויון 38. הגנה כמובן, אבל גם על מהי הזריקה שאנחנו רוצים לקחת בהתקפה. ברנס. עולה וורקמן, סמית שם, עם עוד 2, על אדריאן פנס. ואדריאן פנס אומר, תדע לך. הריס חוזר לצידו של משגב, עם דאוסון, עם חנוכי וג'סטין סמית. משגב עכשיו, סמית, על בורדיון, בתוך הצבע, עוד 2. גם ג'סטין סמית מסרב להחתים. זה היה חלק מההחלטה. חולון בצד השני. עם הריס, מקפיץ לסמית! זרוק את הכדור למעלה, סמית כבר יגיע אליו. דאוסון מבקש, משגב מול בורג, יש לו עוד 4 שניות. משגב מכניס את זה לסמית. יש גם ענייני טיפול פיק אנד רול. של בורדיו. אז הנה הטעות הגנתית. האם יוצאים? האם לא יוצאים? סוף שם. מישהו אומר להם, תבצעו חילוף רק שיש מגע ולא רגע אחד לפני. מציין שממשיכים עם החילופים על הכל, וההתקפה רוצה להריץ את הפוסט-אפים האגרסיביים, והכי חשוב, לרוץ חזרה להגנה. הוא מיוחד. זה טיפה שונה מהסטנדרט שאנחנו מכירים גם של שחקנים מוכשרים. ג'סטין סמית דוחף ממנו את לינץ'. זה חלקי, משהו. שורש, ריבוע. חולון ממהרת עם דאוסון, הוא מוריד את זה לג'סטין סמית לדן קל, מביא אותו ל-26 נקודות. אדריאן בנקס עובר שם שני שחקנים, ומאבד את זה לסי-ג'יי הריס. הריס מקביט לסמית לאלי אוף, מוריד ל-5, פסק זמן דן שם. משחק שני ברציפות שסמית מגיע ל-28 נקודות. אבל אפשר יהיה לשאול את עמית שרף, למה הוא לא הופעל בכלל במחצית השנייה? בצהרי שישי שוב הולכים לסמית ועכשיו סמית כבר מסיים טוב בידיים של שון דאוסון מוריד את זה יפה לג'סטין סמית 2 קלות לסמית עולה ל4 תודה רבה פופי ראינו בינתיים את הנקודות הראשונות של סאקה ראנום ומעלה את אלת לפלוס 5 אלת עברו לאזורית הנה עכשיו זה מצליח דאוסון ג'סטין סמית עם הדנק אחרי המהלך האחרון, אסיסט רביעי כבר לשון דאוסון. כשאתה שומר אזורית, אתה מצפה לא לקבל את האליופים האלה. אז סמית עלה גבוה מדי. משגב. חנוכי מוריד את זה לג'סטין סמית. חשב על הדנק, יוצא עם 2 ועבירה. אוקיי. מה אני רוצה לומר? זה יונתן לוי, זה אתה נותן לו עכשיו... פצצה, אני צוחק, הייתה עבירה, אבל אני מדבר, אתה מבין מה אני מתכוון? תן לו פצצה שלא יהיה 3-point play, שילך לטראפיק. יש אנשים באילת לעזור מהם. חנוכי לא מצליח לקלוע את זה, ריבאונד התקפה את של ג'סטין סמית עם הפלוטר שהוא אוהב. חולון עם משגב, עם הריס, עם ארצי, דאוסון וג'סטין סמית. זיס יוצא שם, זה הולך ממה לג'סטין סמית עם הדק. וואו, וואו, וואו. השם שלו מועמד לזה, מועמד לזה, מועמד לזה. השם... לא, יש כל קבוצה בארץ, זורו זורוס. לא, אין זורוס. שוב, ג'סטין סמית נשאר עם שחקן נמוך, הפעם זה אשכנזי. סמית, כדור אחד, סמית, נקודות, סמית מוציא עבירה. ב-25 דקות. פסק זמן יהיה כאן של אילת אם יהיו נקודות, וג'סטין סמית תוקף, וג'סטין סמית שוב עם סל ועבירה. הוא ראה את יונתן לוי, ודיברנו על המהלכים הללו של כידור, שיקדמו אותו גם. וגם נגד אוסטנדו עשה את המהלכים. יום ראשון, בוא נראה אם הם יוכלו, איך אומרים שהפועל ירושלים בתוך קמפיין אירופאי, קח את זה. בנקי, ג'סטין סמית.
הוא קולה 8 נקודות בדקה.